לכולם, אנחנו פה בקרמל, עוד מעט יגיעו כמה חברים והולכים לעשות להם ארוחה בטבע, שזה אחד הדברים הכי הכי כיפים שאפשר לעשות. מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה פלמידה כבושה, פסטה פיצ'י, שאנחנו נכין אותה פה ממש ממש בקלות, וסלט יפי. המנה הראשונה שאנחנו הולכים לעשות היום זה פלמידה כבושה, פלמידה לבנה, דג מקומי ועונתי, מאוד מאוד טעים, בכל צורה, גם לאכול אותו נע, גם לאכול אותו מבושל, וגם כבוש. הפעולה שאנחנו עושים מאוד מאוד פשוטה, מלח גס, תבקשו מהמוכר דגים שיפלט לכם, יוציא את האור, יוציא את העצמות, הכי קל. שמנו את הדג על המלח, צורה כזאת. אנחנו פה עוד צורה. זה מלח ים אטלנטי, אבל מלח רגיל, גס, ממש לא בעיה. זהו, סיימנו, בבית הייתי שם את זה במקרר. פה אין לנו מקרר, אבל בחוץ עכשיו לא כל כך חם, אז הכל בסדר. בערך 40 דקות, שעה במלח. יאללה, בואו נעשה את הפסטה, שמים קצת קמח בקערה, עושים איזשהו חום קטן, ומים. קצת שמן זית. מתחילים מבפנים, לאט לאט מוסיפים קמח לתוך המים. לרוב המתכונים של הפיצ'י זה בלי ביצים, קמח מים, וזה גם מה שנחמד, שמאוד פשוט להכנה. ומתחילים ללוש עד שהבצק רך, רך וחלק. סיימנו ללוש את הבצק, תן לו לנוח משהו כמו חצי שעה עכשיו. עכשיו נשים מים על האש, שיתחילו לרתוח בינתיים. סבבה. ו... יש לי קצת סמולינה, שזה תכלס סוג של סולת, אבל קצת דקה יותר. ונתחיל. איך אני עושה? חותך חתיכה קטנה. חתכנו חתיכה קטנה ומתחילים גלגל, מאוד מאוד פשוט. זה הפסטה שלנו, זה העובי כמו שאתם רואים, מאוד מאוד שמנים וחמודים וכפל. ושמנו אותם בתוך הסולת. וחתכתי עוד חתיכה קטנה, מאוד יבש כרגע, אז אני שומר את הבצק כל הזמן מכוסה, וגם יש לי פה טיפה מים, שמתי טיפה מים על הידיים, הבצק יתגלגל לנו טוב, ומתחילים מהאמצע, כמו שאתם רואים, ולאט לאט אני פותח את הידיים ומתקדם לצדדים. ויש לנו עוד. כמו שאתם רואים, זה ממש פשוט, אנחנו באמצע הטבע, אין שום בעיה לעשות את זה. אם אתם עושים את זה בבית, בכלל נוח. ומדהים, פסטה טריה. צ'יק צ'אק, בלי הרבה עבודה. הפסטה הזאת היא הפיצ'י, המקור שלה זה בטוסקנה. היא יכולה ללכת עם הרבה סוגים של רקבים. או! גלמן! מה לעזור? מה הולך? הנה, עכשיו כולם הגיעו, ניתן להם לגלגל פסטות. תגיד לי. כן. אז למה החלטת לעשות כזה בישול בטבע? הופה. מה הם רותחים? אתה רואה? רותחים. יפה. ובעבים. יפה. כן, יש בועות. יופי.
עוד מעט נכניס את הפסטה. לא, בעצם יש לנו קודם לעשות את הפלמידה, ויש לנו גם עוד סלט לעשות. עזוב שנייה טכנית, מה אתה צריך לעשות. כן. מה הסיבה שהחלטת לעשות ככה ביום שמשי כזה יפה? האמת אתה רוצה? כן, תסביר. כן. אנחנו רוצים למכור את זה לנטפליקס, את התוכנית הזאת, כן. ולעשות המון המון כסף. ועכשיו בוא ניתן תשובה קצת יותר פוליטיקאית. כן. זה לא יישמע טוב. כן. בוא תספר רגע, מה הסיבה שהחלטת לעשות ככה בטבע ו... האמת... להעמיד כזה מטבח? הדבר... זה לא, זה בקטנה, זה שתי שניות. אחד הדברים הכי כיפים זה לעשות ארוחות עם חברים, ומה שעוד יותר כיף זה לעשות את זה בטבע. לגמרי. תראו איזה יופי. שתי דקות מהבית. סך הכל הבאנו קרש, ארגז, כמה דברים. When I go chi, but no me some money pocket never empty, and me make my own money, nobody give me. But now you am but on this nobody. But now you am run out on this street. But now you am but on this nobody. But now you am run out on this street. Some are born poor and some are born rich. That's a half no avenir. Chill on the beach. No matter where you come from, wine in a this. No matter where you come from, listen to the speaker. Me run money, money car run way. Show me a dark and a reality. Me run money, money. יפה. זה עוד יין? תמזיג, למה לא? אתה יודע איך פתחת את היין הזה? תודה רבה, איך? עם האצבע. כל הכבוד, תנאי שטח. בפנים. רוצים לפתוח עוד בקבוק? עכשיו, איפה יש? יביא? תראו, אם אין לכם פותחן, קחו את האצבע. כן. אז זה לא כזה מסובך. ראיתם? הופה. קצת אתה מאבד כאילו מהנוזלים, אבל אתה... ובנג'מין מקבל... יאי. כך. עוד מישהו? אתה יכול למזוג לי פה. דניאלקו, לחייך! יאללה, לחיים. חיים. איך כאילו החלטת להתעסק באוכל? מאיפה זה התחיל? מאיפה התחילה האהבה לאוכל? לא, עכשיו אני ממש מרגיש ב... במה? במאסטר שף. אז תראה, איזה שאלה אני אשאל אותך? אתה לא שואל שאלה, אתה רוצה לדבר איתו, רגיל, עוד נינוח. אתה לא מראיין אותו. אבל זה סוג של רעיון קצת, לא? סוג של רעיון. לא רעיון, זה שני חברים, יושבים, מדברים. לא, אבל זה נחמד ככה. מה, אנחנו מדברים על אנחנו? אין מה לדבר. מה היה הקונספט של התוכנית? Spontaneous dinner with friends. הבנתי. אז בעצם אם אנחנו אומרים ש-spontaneous dinner with friends, זה הכותרת של התוכנית, אז צריך את התחושה הספונטנית הזאת. נכון. נכון? שכאילו חברים באים. לגמרי. ומדברים, ולאו דווקא שהשיח הוא על האוכל. לגמרי. השיח לא על האוכל. אמא שלי מתקשרת, זה ספונטני. אמא שלך תענה. לאמא תמיד עונים. אמא. אני בעין הוד, אנחנו מצלמים כאן תוכנית בישול שדניאל קו... מבשל בטבע, משהו מדהים. אהבתי שזה... זה עכשיו ממש מרגיש בתוכנית ריאליטי. זה לא הזמן הכי טוב לדבר, אבל משהו ספציפי רצית? אני הייתי ממליץ לך ללכת לפרדיס. בפרדיס יש מקום מדהים עם קוב ופיתות עם טרד ולבן וחומוס והכל... לפה אבל אל תבואו, לאכול. למה? שיבואו. סתם, כן, טוב. יש כל כך איזה חמצים. אני בעין הוד. טוב, אמא, אני חוזר פה לעניינים, אז מצלמים אותנו וזה. ממש ברגעים אלה. בסדר. אז אני אשלח לך. ביי, נכון. זהו. מה, אתה רוצה שאני אזמין את אמא שלי לפה? לא באמת. זהו, סיימנו להכין את הפסטות. אתם רואים? צ'יק צ'ק. אתה כאילו מתלהב מזה שזה צ'יק צ'ק, שזה פשוט, שכל אחד יכול לעשות, אני לא מבין. גם, כן.
אני לא יכול לעשות את זה. בטח שאתה יכול לעשות. אין לי את האמביציה שלך, אני לא אבוא, אפתח את זה, אתחיל גלגל. אני אעשה בבית ואני אבוא סביע. אתה בקלות תעשן. לא, אני לא עושה. כמה פעמים התקשרת אליי, איך להכין ואתה הכנת? איך להכין, בבית, בסדר, ופסטה ברילה שקניתי בסופר, לא שאני אכין. זה אותו דבר, זה כמעט אותו דבר. כמעט אותו דבר. זהו, הדג שלנו מוכן. עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות, להוציא את המלח, לשטוף אותו ולחתוך. לעזור לך? אוי, לא. סבבה, נשטוף את הדג מהמלח. נספוג כל המים מהדג. נייבש אותו כמו שצריך. גלמן, אתה... מה? אוהב פלמידה? פחות. איך אני יודע? אתה מכיר זכר. אותי. טוב, יש לנו את הדג. עכשיו נתחיל לפרוס אותו. אבל כשאתה עושה אני אוהב. איפה קנית את הצלחת מים? בצוקר. איך אתה פותח אותם דק? לא כזה. לא כזה דק. מדויק, אפשר לומר. מה עוד? מה אני אוכל? מה אתה תאכל? לגל, אתה יודע מה? בוא נכין לך משהו. אתה מכין לו משהו? לגל, כן. מה הקטע של גל? גל טבעוני, והוא חלק נכבד בכל ההפקה הזאת, אז אנחנו נדע גם לו. למרות שיש פה הרבה דברים טבעונים. חצילים, בדרך, גל. ועוד צלחת אחת. זה חלק משעמם, אז אתם תוכלו לחתוך קטע. ברור, זה לא, זה יש שנייה. זה הכל ככה, טק. עוד טיפה מלח. ככה. זה אתה קונה גם לברדה? לברדה, כן. זה כמו תכלס שמנת חמוצה, אבל ממש ממש שמנה. מה זה הברדה? דבר טעים. לא דיברתם עדיין על הברדה? לא דיברנו על הברדה? של הברדה. מה זה ברדה? ברדה זה המאפייה בעיר, חיפה. זה מה שאני עושה ביום יום. אז לא סיפרת על הברדה? לא, מה אני יכול לספר על הברדה? ספר, פתחת איזה... אתה תספר על הברדה. אני אספר בשבילך? כן. כן. יש לי. מה זה פאק? באמת, אני מגיע שדווקא מישהו חיצוני לספר על... תספר לי על הברדה. איזה שנה זה היה שפתחת? נראה לי, התחלנו כאילו סביבות 2015, משהו כזה. עוד כשהיה את הקרטל. כן, בקרטל. קרטל זה היה מועדון שנפתח למשך שנתיים. בצל סגול גם לא? בשבילך? עדיף שלא. עדיף שלא? קצת. תעשה מה שאתה יודע, אני טיפה. לא... אחרי זה אני אוכל לאכול בסוף. זה סתם אומר שאתה לא אוהב בצל ובסוף אתה אוכל. בקיצור, אז הקרטל זה מקום שדניאל ועוד שני חברים פתחו כמה שנים? 15 נראה לי. 15-14. זה היה מקום מדהים שהעירייה החליטה לתת... היא רצתה לשפר את התרבות בעיר התחתית. יש? קצת מיץ עגבניות.
אה, זה עגבנייה? חשבתי את הסוחט לימון. לא. אני עיוור צבעים. כן? כן. מה, לא ידעת? עגבניות. יפה. יפה. זהו, מוכן? להכילה? ניתן עוד טיפה שמן זית. לכיף. זה תמיד טוב. תכלס זה עשיתי ככה עכשיו באלתור. אפשר לשים מה שרוצים, אפשר גם לא לשים. פה יש בצל סגול, בצל ירוק, קרם פרש, זירי עגבניה ושמן זית. גם רק שמן זית, אש. ומלח. מלח גם אפשר. נגיעה. כן. מדהים. אופה, המים רותחים. בשביל הפסטה, חצילים. מוכנים. חציל, טוב לקלוט אותו על אש לא חזקה מדי והרבה זמן. הוא מוציא, הוא מתייבש, מוציא כל הנוזלים שלו ונהיה לו טעם מאוד טוב. אבל זה אש לא חזקה מדי, תגיד לי? עכשיו זה נהיה אש חזקה. טוב, נתחיל עם הסלט. יש לנו פה סלנובה, נפרק אותם לתוך הקערה, ככה שלמות, קצת להפריד את הפטרוזיליה ואת הננה לתוך השקיות. עוד קצת סלנובה. מה אתה מכין? סלט אנדיב? סלט, סלט, פשוט סלט. זה בטוח פטרוזיליה ולא כוסברה? זה פטרוזיליה, כן. לי יש חולשה לכוסברה. אני יודע, גם לבצל, אבל בסוף אתה אוכל גם את זה וגם את זה. נכון. לא, כוסברה אני לא אוכל. עכשיו התפוז. נקלף אותו. עוד? ממש טעים. טעים, אה? זה תפוז. מפלטים אותו ככה, בין לבין הפלחים, ואז אין לנו את כל ה... את כל מה? את כל הלבנים האלה. מדהים. יש לנו רק תפוז, אתם רואים? אין גרעינים בתוך ה... אין גרעינים. איך אתה יודע? יש ג... כי... אין. אתה יודע, הלכתי לירקן לפני איזה כמה ימים. נו. וראיתי שיש קלמנטינות בצד אחד ובעוד צד עוד קלמנטינות. נו. אמרתי לו, מה ההבדל? הוא אמר, זה לילדים וזה למבוגרים. אמרתי לו, מה זאת אומרת? זה בלי חרצנים, זה עם. מה אתה... אז לקחתי לילדים. ברור. הכי טוב בלי חרצנים. אתם רואים? הוצאנו את התפוז. יש לנו פה פטרוזיליה וננה וקצת צנוניות. איזה יופי אתה חותך, זה לא יאומן. תמיד אתה רואה את החיתוך הזה בתוכניות טלוויזיה, אתה אומר, זה לא אמיתי, הם לא באמת חותכים ככה, ואז אתה רואה את זה? For real. בוא נסיים, יש לנו עוד מעט שקיעה ואנחנו רוצים להספיק לאכול לפני השקיעה. זה רק נראה שזה כאילו נחמד פה, זה לא כיף, זה קר, רוח. זה שקדים מלוכים, שהם אכלו קודם. גל, אתה מוכן? אתה מוכן? רגע, עושים חציל. עושים חציל לגל. כמה זמן הוא ישב על האש? עד שהוא רך לגמרי, עדיף על אש נמוכה והוא מוציא את הנוזלים והוא טיפה נהיה כזה... מרוכז. אני אגיד לך את האמת, זה לא משנה. אם היה לנו מסננת, גם היינו שמים אותו במסננת, שהוא היה מוציא את כל הנוזלים, אבל אין לנו, אז גם הכל בסדר. בכל זאת אנחנו בטבע. אם תתקרבו עם המצלמה, תוכלו לראות כל הנוזלים פה. תכלס יש עוד הרבה נוזלים בחציל שעדיף להוציא אותם. אבל גם אם יש אותם קצת, זה לא... לא משמעותי. לא נמות. זה יהיה מאוד מאוד טעים. וואי, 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 איזה רוח. רוח, רוח. רוח של סבל. וואי. טוב, זה החציל. וואי. והכי פשוט בעולם, הכי טעים. מלח. טימין שכתפנו אצל מחלין. יכול להבין לי משם את האורגנו? לא יותר מדי טימין, כן? תקטוף לי משם את האורגנו.
עוד טיפה מלח. שמן זית. טוב. טיפה בלסמי. יש לנו את זה. זה החציל. תענוג. טוב. ועכשיו בואו נתחיל עם הפסטה. איי! כאב לי, בשבילך כאב. סבבה, מים רותחים. ונזרוק את הפסטה לתוך המים. היא צריכה ממש כמה דקות בישול בקטנה. אוף! בינתיים נכין את הרוטב, קח מים מהבישול של הפסטה. זה טריק שלומדים באיטליה. איפה לימון? נכון? היה לנו פה לימון. לקחת מים, את המים של הפסטה זה משהו שלא ידעתי לפני כן. כן, עד לפני בערך 8 חודשים, משהו כזה, אולי 10. מים, לימון, חמאה, פלפל שחור. אבל אנחנו בטוב. ו... זהו, הפסטה מוכנה? הפסטה מוכנה, נשים פרמזן לתוך המים. אשכרה. אז זה רטב של בעצם מים, חמאה, פרמז'ן. וואו. אופה. זה. וואו. תנאי שטח. מדהים. ו... תרד. כל אחד אתה סובל, אה? לא נעשה את זה. ודרך אצלנו עושים במשפחה? איך? מביאים את האוכל מוכן מהבית. לאן? לקמפינג? כן, מביאים ביצה, שימורים, אני יודע. קצת לחם מהברידה. וואו. איזה רוח. כך יותר ימין אתה מגרדת. לחם, גם. איפה הלחם? גרמן. יש שם לחם? מה אתה עושה? לחם. לחם? בשקיות של הברדה. אוקיי. מה אתה עושה עכשיו? אני מטבל את הסלט. סבבה? מה יש פה? מטבל את הסלט. הבאתי לך לשלוח מהברדה. מה הבאת מהברדה? יש פה... מה זה? לחמים. זה לחם מחמצת. וואה. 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 ופה יש... יש פה מלח. אתה להוציא לך גם את הלחם השני או שלהמתין איתו? זה לא מלח, זה מלח. וואי וואי, איזה לחם. תסתכל מה זה, תראה. איזה דבר זה? זמן. טוב. סמבדי? ג'ון. וואי וואי. שיתלם.
וואו. עדיף פרמזן. גל, קח את החציל שלך מפה. זה מה שאני רוצה להשתיק. גל, בוא תאכל את החציל. בוא נעביר את זה לשולחן שלנו. אין מה לדבר עוד. אז היום הכנו דג ולמידה. זה... אוי, לא יוצא כלום. אני חייב להגיד לכם שהכל ממש טעים. סתם, אין לי מילות קולות. טוב, אין מה להגיד. איך יצא? מדהים. כן? הסלט הכי טעים שאכלתי בחיים שלי. בוא ניתם. לא, אבל אל תאכל מהפה שלי. לא, למה? כי זה קורונה. לא. טוב, כך. תן לי לטעום גם. בוא נראה איך זה יצא. מה זה, מדהים. וואו. כל הכבוד. כל הכבוד לעצמך. מצלמים, שקט מצלמים. היה תענוג, תודה רבה. היה תענוג, לא נחזור לפה יותר. אנחנו לא נעשה את זה יותר אף פעם, כי קיבלתי קביעות בידיים. לא, ופעם באה גם נעבור למקום אחר. נעשה את זה מעכשיו בתוך בית, עם גז. אבל היה כיף, היה כיף והיה טעים. ונשאר לנו עוד מנה אחת לעשות קינוח, בגלל שיש לנו עכשיו טוטים, חבל על הזמן. אה, יש עוד קינוח? יש קינוח. בוא נתחיל עם הקינוח. יאללה, תעשה. יאללה. בוא נעשה פה סדר צ'יק צ'אק. גל, קח את הפאקינג חציל שלך. הסלט טעים. בצורה. דבר הכי כיפי בעולם זה טוטים. טוטים קריים וקרם פרש. וואי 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 וואי. בואו פה. מה זה? אין עוד מזלגות. אתם יכולים לקחת. תוכלי, תוכלי. אני רגיש לטוטי. מה אתה אומר? אני נורא רגיש לזה. כשאני רואה את זה, אני חייב לאכול את זה. סתם, זה אגב לך. רק בלי חבר. קריס, בואי. בואו. וואי, מתאים. יאללה, כל הכלבים עכשיו. וואו. תביא, תביא. זהו, עשינו את זה? היי, יש לנו מה לא? מה אליי?